בתחילת כל השאתה אני רואה ששואר מפני מה ישרה הקדוש ברוך הוא שכנתו על גוי. הוא מתארד, כדי שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם, כלומר, אילו היו לנו מביאים, חזרנו למותר והם פרצו גדר העולם. בסוף ספר את הדברים כתוב, ולא היה נביא עוד בישראל כמשה. משם רבותינו פרשו שנבואת משה היה מיוחד רק בתור ישראל, אבל אצל הגויים היה להם בלעם, שמבחינה מסוימת נבואתו הייתה ברמה יותר גבוהה. נשאלת השאלה, אם נבואתו של בלעם הייתה ברמה גבוהה, והוא שימש כנביא לאומות העולם, למה הוא לא הצליח לשפר את תלמידיו? חז"ל מלמד אותנו שהדרבה, בלעם ותלמידיו היו מושחתים. סבא שלי, הרב מרדכי ז"ל, הסביר שהגויים טעו בזה שחשבו שם שהמתנה שהשם השכין על בלעם, הכוח הדבר פנים לפנים עם משה, יהיה מספיק. יהיה מספיק להנהיג את האומות. אם יהיה מישהו ברמה של משה, הם יהיו באותו רמה של בני ישראל. אבל משה היה מנהיג טוב לא בגלל כישרונותיו הרוחניות, אלא הודות לכך שהוא היה מחונן עם מידות טובות וערכים מעולים. לעומתו בלעם רדף אחרי כסף, והוא רצה לקלל את עם הסגולה. מבחינה מוסרית, הוא היה איש מושחת לגמרי, והעובדה שהוא היה מחונן עם כוחות רוחניות אדירות, לא שינו את תמודותיו הרעות. בעולמנו, אנחנו מתרשמים מאנשים עם כישרונות מרשימות שטבעי להם. לצערנו, אנחנו לא מקשיבים לאלו שעבדו על עצמם, אלו שרוצים אחרי הערכים טובים ושרוצים לעזור לזולת ולשפר את תמודותיו. אנחנו צריכים לדעת שלהשכלה וידע רחב אין את הכוח לשנות את בני אדם, את בני אדם מבפנים. הרבה תנועות שכלל אנשים עם השכלה ותרבות גבוהה מאוד, שלא יסוסו להרוג ולהבין. בתור בחור במצווה, אני צריך להפנים את המסר שבחיים הכי חשוב לשפר את עצמי, לאמת מידות טובות, לעזור לזולת ולהשפיע על סביבתי, והרבצת האחים טובים. תודה לכולם שבאתם לחגוג איתי ושיהיה לכולם רק מחות. Hey!